המקרה המוזר של דוקטור ג'קי ומיסטר בן זקן הכגלים בנמל. דוקטור ג'קי מופיע בסופי שבוע, הוא פילנטרופ נדיב, חייכן, בעל חזון. מיסטר בן זקן מתפרץ בימי חול, עסקים מפוקפקים, הרצת מניות. בכל פעם שדוקטור ג'קי תורם שקל, מיסטר בן זקן מצהיר עליו כהוצאה מוכרת. ה ה ה ה ה ה.